הטיפ של היום הוא המלצה מה לא לעשות. כידוע לכם, יש אתר לא רלוונטי, בו אתם רואים דואר זבל ועמדת האתר האם להעביר הלאה או לא להעביר הלאה. אז הפעם הזאת אני נותן טיפ מה לא לעשות. לא לעבוד עם בנק דיסקונט. להפסיק לעבוד עם בנק דיסקונט. לא להתחיל לעבוד עם בנק דיסקונט למרות שאני עבדתי בבנק דיסקונט 11 שנה ועשרות שנים הייתי לקוח מה קרה? עכשיו הסיפור של מה קרה זה בגלל שגם המחלקה המשפטית וגם הסניף לא הצליחו לתת לי מענה לכל מה שהייתי צריך על פי צו בית משפט זה דבר אחד אבל נניח שסלחתי, נשארתי עם חשבון משותף בבנק עם אימא שלי בגרושתי, אבל כשאתה מתקשר לסניף, קודם כל כשאתה מנסה לעשות איזושהי, פעולה, אני ניסיתי לעשות פעולה באינטרנט וקיבלתי הודעה לפנות לסניף, אין בעיה, אני מתקשר לסניף אחרי חצי דקה ומיד הטלפון עובר לטלבנק טלבנק זה שירות לכל הסניפים בארץ, אבל אין לו סמכות של פעולות. אז אתה מגיע לטלבנק, ואז טלבנק כותב הודעה לסניף, תחזרו לדוד אברמוב. אלא מה? הסניף לא חוזר. יום אחר יום. אל תשכחו, אני מנסה לעשות פעולה, העברת כספים. זאת אומרת, משהים לי את הזמן הזה. יתרה מכך, וחמור מכך, אתמול בבוקר, טלבנק דיבר עם עובד הסניף, משהו חריג ביותר שהוא מדבר עם עובד הסניף, ועובד הסניף הבטיח לו חד משמעית, מיד כשאסיים לבצע את פעולת פתיחת חשבון, מיד אני מתקשר. הוא התקשר אליכם? בוודאי שלא. הוא התקשר אליי? לצערי לא. אז המסקנה שלי שאני צריך לפרסם, ל-30 אלף איש שאני מפרסם דברים שונים, זאת רשימת תפוצה שלי בכל הפלטפורמות, ואני גם אכתוב פוסט בדי מרקר קפה, שזה תפוצה מאוד גדולה, כי אני הבלוגר אולי הרביעי ב... עם... עם כמות הפוסטים של כל יום, שלושה פוסטים, שזה המגבלה, אז כן, אני צריך להזהיר. מה עוד שאני מבקר פנימי, פיננסי, טיפולי ומערכות מידע ממוקשבות במקצועי. עבדתי גם בדיסקונט בנושא. אז אני נותן שירות לציבור, שזה נקרא ביקורת לקוח סמוי. אז הציון שלי היום לבנק דיסקונט זה חמש מ מעשר. נראה לי שעצם הפרסום של הדבר הזה הוא יהיה יעיל יותר מאשר אני אפנה למבקר הראשי של הבנק למחלקת תלונות הציבור ולמחלק... של הבנק ולמחלקת תלונות הציבור של הפיקוח על הבנקים. שם הדברים זזים לאט ויש להם את הסיבות. אצלי הכל מהר. אז אם אני נכוויתי ברותחין, כולם צריכים לדעת כיצד להימנע. ממש כמו הקורונה. כולם צריכים לעשות כל פעולה כדי להימנע מלהיבדק. וזהו, אז לצערי זה הטיפ שלי להיום, שכולל בתוכו ביקורת לקוח סמוי בציון חמש מ מעשר. נא לעשות, נתתי חמש לעובדי הסניף, הם, הם עובדים טובים, אבל הטלפונים לא מגיעים אליהם. אז שיהיה לכם שבת שלום ובשורות טובות.